יודע, בגלל הדיבורים, אז החלטתי לפצות אתכם. לשתות את כל הלימון שיש לי בכוס, בלי לצחוק. אוקיי. יאללה, בלגימה. מקווה שאני אשרוד בזה. אחי, יאללה. ואין לנו פה מים לגיבוי או משהו. תסתכלו. כלום. שולחן ריק. חוץ מהטלפון שלי. מקווה שנחזיק מעמד. 3, 2, 1. ולך. אני הולך לשתות מים. גם אני. ביי, תעשו לייק בבקשה. ככה, לא ביי. ככה אבל לא ככה.